טוב, ממשיכים. בית חינוך יד לבנים, השעה 9. אנחנו ממשיכים לראות עכשיו שריק. ריק, ואנחנו הולכים אל עבר בניין אחר. ריק, שומעים את הציפורים? זה אומר ששקט. שקט פה. אנחנו עולים לבניין של השכבות. שקט. הגענו לבף 2. וואו. לא כל כך נעים לשמוע בית ספר שקט, אבל למען המטרה כולנו מגויסים. בית החינוך יחזור לשקוק חיים כשהוא יישאר בית חינוך יד לבנים. שקט, שקט, ריק.